אנחנו במשפט האחרון, נקרא לו משפט 18, משפט אחרון, זה שייך למשפטי פרופורציה במעגל, והמשפט אומר ככה, דבר כזה. שימו לב, AB הוא משיק למעגל, AB משיק למעגל בנקודה B, ו-AD נקרא חותך למעגל. המשפט אומר ככה, אם מנקודה מחוץ למעגל, יוצאים משיק וחותך, משיק אומרים, וחותך, אז מכפלת החותך בחלקו החיצוני, שווה למשיק, למשיק בריבוע. אז מה זה? זה בדיוק המקרה הזה. הנה, יש לנו משיק, AB, וחותך, AD. מה אומר המשפט הזה? אם יש מצב כזה, אז מכפלת החותך, זה מזכיר לנו את המשפט הקודם, מכפלת החותך, החותך AD, בחלקו החיצוני, החותך בחלקו החיצוני, שווה למשיק בריבוע. כן? מכפלת החותך AD בחלקו החיצוני AC, זה שווה למשיק בריבוע. זה הכל חברים, אלה משפטי המעגל שצריך, ואיתם אפשר כבר להתחיל לפתור כבר שאלות ומיד לעבור שאלות של בגרות. שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו נפגש בקורסים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.